טוב, שלום לכולם. אנחנו שמחות. 25 עד 52%? מה, באמת? כן. מה? אני חשבתי חצי חצי, 50-50. נתחיל להתנהג כמו הרוב? מה עושים? עלייה? אנחנו רוצים להתנהג כמו הרוב, מה נעשה? חברות, אני המדברת. בבקשה, אנו שמחות לארח אתכם כאן. מי מה? לה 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 אני צריכה להגיד לך שזה לא פמיניזם, זה פמיניזם. תיאוריה שהיא פמיניזם. צריכה להמשיך המכירות המינית לפי תנאיה שלה. השאלה היא, מה הם תנאים אלה? לא זו בלבד שנשללה מנשים חוויה משלהם, נשללו מהם גם המושגים הדרושים להתבוננות בה. משום כך, תיאוריה פמיניסטית תקשיבי לדליה. אני מרצה, אנחנו נשים, אנחנו פמיניסטיות, אנחנו אקטיביסטיות, אנחנו באנו לשיר. אוי, באנו לשיר. באנו לשיר. אז נשיר פמיניסט? כן. אמא אמרה לו לאחמד, ילדי הוא גיבור ונבון, ילדי לא יבכה אף פעם כפתי קטון. בית היה לו בעזה עם אמא ואבא ואח, הייתה פצצה בעזה, הבית הלך. אינני בוכה אף פעם, גיבור איננו בכיין, אך למה אמא למה זורקות הדמעות מעצמן. בשיר הבא אנחנו נותנים את הקרדיט למי שכתב אותו, מאיר שלו. בתשרי היה סיכול והג'יהאד הושמד, בחשוון ילידותי שעל חמאס רקד, בכסלו שכונה שלמה באופן ממוקד, ובשבט היה ליום אחד, באדר על הדחפור על כל הצדדים, בניסן ממש דפקנו את אשר ישים, באייר מידרנו ילד, בסיוון ילדה, בתמוז ואב ניצחנו, וזאת עובדה. מגורבי גורבי וחיסוך חטפו רבו ביאב, חסן ג'יהאד חמאס תנזים ניצן תמוז ואב, ובבוא אלול הכרזנו הטרור קלה, והתחלנו את שירנו מההתחלה. בתשרי, בחשוון, בכסלו. בנינו את עופרה תפוח לגבעון, ובחצי תריסה גם את חוות מעון, בנוער הגבעות תמכנו בששון, ומה זה משנה אם בכבישים אסון. הוספנו גם גדר, חומה וגטאות, והמימון נלקח מתוך הקצבאות, סייפנו וגירשנו, הפקענו אדמות, הוספנו לבירה גילה
מוסר וגם אמות. איי איי, לא בניתי די, רצחתי וירשתי את שכניי. איי, לא בניתי די, רצחתי וירשתי את שכניי. בתי חולים בארץ נפלו לתוך חלל, מת מסרטן האבא, תרופה אינה בסל. צללנו בגדה כבישים ליהודים, אז לא היינו מזון לילדים. הקמנו גדוד רוצחים, שלשל ודובדבן, בכינו לעולם, אנחנו הקורבן. פוצצנו עוד בתים והחמאס עלה, ואימה לדבר אמרה הממשלה. איי, לא בזבזנו די, עוד מלחמה אחת זה דווקא כדאי. איי, עוד לא בזבזנו די, עוד מלחמה אחת זה דווקא כדאי. מי ימלא זוועות ישראל אותן? מי ימנה? אין בכבודו יקום עוד גיבור עם נשק חם. מי ימלא זוועות ישראל אותן? מי ימנה? אין בכבודו יקום עוד גיבור עם נשק חם. אוטובוסים ליהודים בלבד, כל אדם אחר הוא לא נחמד, ובימינו כל עם ישראל מתנחל חומס ומנשה. מי ימלא זוועות ישראל אותן? מי ימנה? אין בכבודו יקום עוד גיבור עם נשק חם. מי ימלא זוועות ישראל אותן? מי ימנה? אין בכבודו יקום עוד גיבור עם נשק חם. שמע, די אני מספיק כל השמאלנים, סגור את הרדיו והעיתונים, נתנחל נחוס וננשל, כי נבחרנו על ידי האל. קיבלנו עונש קצת מוגזם, לאבטלה נשפטנו, ישבנו בלשכת עבודה, החוצה אז נבעטנו. לו יכולנו לפחות להחליף את הכיסאות, ששר האוצר יהיה מובטל ואני אעבוד בדרך כלל. אלויה, אני שואל אלויה, אתן עונות, אלויה, האם זה פייר? אלויה, אינכם יודעות, יש לי דודה חד-הורית, לקחו לה את הכסף, פנתה בדרך אחראית ושם קיבלה לי אפס. לירושלים ברגל הלכה, אולי תמצא שם גאולה, גם שם היא לא מצאה עזרה, כי רבה היא הצרה. אלויה, אני שואל אלויה, אתן עונות, אלויה, האם זה פייר? אלויה, אינכם יודעות. השיר הבא כתב אפרים סידון ומקבל את הקרדיט. ים הזיבולים שמסביב, ים הנפיחות מתוך הלוע, בלה בלה, משך מגד ומחליטים משפט, ואנחנו מתבקשים לבלוע. יצאנו ממיתון, נדאג לחלשים, והשלום בראש מעיינינו. אנחנו לא הולכים לפתרונות קשים, זה לא שרק טובת עלינו. בלה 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 אנחנו אבישי, לא?
אחד. זה הראשון. אחד שם. זה קנון, חבר'ה. צטרכו לשיר איתנו. שתיים כאן. שלוש. זה גם באנגלית וגם קנון. אנחנו נשאיר פעם אחת, אתם תראו, אז אתם תצטרכו. אוקיי? Taxes unending, military spending, waterways, races of sanity, turn into humanity, work for peace, work for peace. Taxes and spending, military spending, waterways, races and sanity, military spending, waterways, taxes unending, military spending, waterways, races and sanity, turning to humanity, work for peace, taxes unending, military spending, waterways, races and sanity, turning to humanity, work for peace, השיר הזה קראנו מאחיותינו הרייג'ינג גרניז בארצות הברית. ונסיים. זה הסיום. לא. יש אחרי זה משהו, לא רקום עדיין. אוקיי? שיר נקרא The Wall in Jericho. Is there a wall in Jericho? Jericho, Jericho. Is there a wall in Jericho? Jericho? No, there isn't. But there's a wall in Massa, in Bidu, in Bilin. There's a wall in Bethlehem, Jerusalem, Tulkarem. Yes, there's a wall in Abu Dis, Jayus, Kalkilia. When will that wall come tumbling down? So there's no wall in Jericho, Jericho, Jericho. There's no wall in Jericho. Not yet. אנחנו ברוח העידן, איפה עלייה? כן. עדנה, את אומרת? מישהו יגיד? מה היה? נו, זה בורח לי. לא, בסוף. עכשיו אנחנו מזמינות? כן. עכשיו אנחנו מזמינות אתכם להצטרף אלינו רגע. דילגת על שורה. שמעתם על מה זה קרה? גנגאם סטייל. מקוריאה ועל ההלם שייק. עכשיו אנחנו מזמינות אתכם להצטרף אלינו לינוע סבתא. זה הכי חזק שיש לי. אז את אפשרת זה חבל שאין סאונד. אבל התכוונו שכולם ירקדו לגרנד.